שלום לכולכם, ברוכים הבאים לסדנת הקרטונומטה שלי. תהיתם בוודאי מה זה קרטונומטה? זו מילה שמורכבת משתי מילים, קרטון ואוטומטה. קרטון כי זה משהו שבנוי מקרטון, ואוטומטה זה סוג של מכונה. אז בואו נראה דוגמה למה זה קרטונומטה. הנה אחת פשוטה, אני מסובב את הידית והעיניים של האיש עולות מעבר למחסום ויורדות. זו דוגמה לקרטונומטה, ובפנים בחלון של המכונה אתם רואים את המנגנון שמאפשר את הפעולה הזאת. אז זו קרטונומטה אחת. בואו נראה דוגמה נוספת. למשל זה רקדנית, אני מסובב והרקדנית גם עושה פירואט וגם קופצת, גם עולה ויורדת. אוקיי? וגם כאן אתם רואים את המנגנון בפנים. על אלה קרטונומטות פשוטות מאוד. בואו נראה עוד דוגמה אחת אחרונה למשחקים שלנו. פרצוף כזה שמדבר, אפשר אפילו לשיר מייקל רייני was ill the day the earth stood still וכולי וכולי. אפשר לעשות הרבה מאוד דברים. עכשיו הנושא הזה של אוטומטות הוא נושא מאוד מאוד ותיק, עושים אותו כבר מאות רבות של שנים, מכונות גדולות יותר וקטנות ואפילו מיניאטוריות, ואנשים עושים קסמים, דברים יפהפיים. אתם מוזמנים לחפש ביוטיוב סרטונים של אוטומטות, כותבים את זה באנגלית אוטומטה, A-U-T-O-M-A-T-A, ואתם תמצאו הרבה מאוד דוגמאות לדברים פנטסטיים שאנשים עושים, שיתנו לכם הרבה מאוד רעיונות. בסדנה שלנו, בשיעורים הבאים, בסרטונים הבאים שאני אעלה, אני אראה איך עושים דברים פשוטים, אבל מהם תוכלו לצאת לעשות דברים גם מאוד מאוד מורכבים. מה אנחנו צריכים כדי להתחיל? אז אני אתן עכשיו רשימה גם של הכלים וגם של החומרים שאנחנו צריכים שיהיו לנו. זה דברים די פשוטים, ובסרטון הבא כבר נתחיל לעבוד. אז מה אנחנו צריכים? דבר ראשון, אנחנו צריכים סרגל. רצוי שהסרגל יהיה ממתכת, הוא לא צריך להיות כל כך ארוך, זה סרגל של מטר. אתם יכולים להסתפק בסרגל של 30 סנטימטר. אני אומר שוב, רצוי מתכת, אבל אם אין, גם פלסטיק סבבה, אפשר להסתדר איתו. כלי נוסף שנעבוד איתו זה סכין יפנית. אוקיי? אז מי שעדיין לא מנוסה בשימוש בכלי הזה, אז בבקשה להיעזר באחים הגדולים או בהורים, משום שעלול להיות גם פציעות מהסיפור הזה, אז צריך לעשות זה בזהירות. סכין יפנית זה דבר אחד. מספריים אין לי כאן על השולחן, וגם מספריים זה כלי די חובה שיהיה לנו. עיפרון כלי מאוד מאוד חשוב בעבודה שלנו כדי לסמן דברים, ומכיוון שעיפרון מתחיל את חייו כמחודד ומהר מאוד נהיה לא מחודד או כהה בעברית, אז תעזרו גם במחדד כדי שתוכלו לחדד את העיפרון מדי פעם. דבקים כדי להדביק, אז אפשר להשתמש, בואו רגע נזיז כאן כל מיני דברים שלא יפריעו לנו. אפשר להשתמש בדבק פלסטי פשוט, אפשר גם בדבק נגרים, הוא יותר טוב. שני הדבקים האלה לוקח להם זמן להתייבש, יכול לפעמים לקחת 20 דקות או משהו כזה, ואם אתם חסרי סבלנות כמוני, אז דבק חם יכול להיות פתרון לא רע בכלל. גם כאן, אם אתם לא מנוסים בשימוש בדבק חם, תעזרו באחים הגדולים ובהורים. הדבק חם כשמו כן הוא חם, זה לא משהו שאפשר לחטוף ממנו קביעות קשות, אבל זה חם, זה 60 מעלות, זה חם, לא נעים לגעת בו. אז צריך להיזהר בזה בזהירות. מצד שני, זה מתייבש יחסית מהר ומאוד נוח לעבוד איתו. יש מקרים שגם סופר גלו יכול לעבוד, אז שיהיה לכם בהישג יד, לא חובה, אבל לפעמים הדבק סופר גלו, בין אם בשפופרות קטנות, בין אם באריזות גדולות יותר, עוזר. זה מבחינת כלי העבודה שלנו. אני חושב שזה די פותר לנו את כל מה שאנחנו צריכים. מבחינת חומרים, אז אמרנו שאנחנו עובדים עם קרטון, אז תכינו לעצמכם קרטונים. עכשיו קצת נדבר על קרטון. הקרטון שאנחנו עובדים איתו הוא קרטון גלי. אם אתם מסתכלים בחתך שלו כאן, אתם רואים שיש בפנים מין קרטון כזה שעשוי בצורת גל, ובקרטון הספציפי הזה אתם רואים אפילו שתי שכבות של הסיפור הזה. אז רצוי להשיג קרטון מהסוג הזה.
אתם יכולים ללכת למרכז המחזור אצלכם ביישוב, או איפה שבמכולת זורקים קרטונים, אתם תמצאו כאלה. גם שכבה אחת של קרטון גלי זה גם טוב מאוד בשבילנו, ואתם צריכים לחתוך ריבועים של 30 סנטימטר על 25 סנטימטר. אני חוזר שוב, 30 סנטימטר על 25 סנטימטר. תכינו לכם כמה של המכונות הראשונות שנבנה. בעצם הקרטון הזה משמש לבסיס של המכונה. כל החלק שנמצא בחלק התחתון של המכונה, מה שנעשה למעלה, תשמרו את השאריות, וכמובן זה המקום להביא את כל הדברים שיש לכם ליצירה בבית, ניירות צבעוניים, בריסטולים, טושים, צבעי גואש, צבעי אקריליק, מה שאתם רוצים, מנקי מקטרות, כל מיני דברי יצירה שאגרתם במשך השנים, זה המקום להתפרע ולעשות עם זה דברים יפים. אז קרטון דיברנו. קיסמי במבוק של מנגל, אחלה דבר. והקיסמים צריכים להיכנס בדרך כלל בתוך קשיות. אז יש קשיות פשוטות שקופות שאתם מכירים, שזה צריך להיכנס בהן חלק, וגם קשיות כאלה אבות הן מצוינות, שגם בהן הקיסם יכול להיכנס בצורה חלקה. אז הקשיות, אנחנו צריכים גם קיסמים וגם קשיות כאלה. לא הרבה מדי קשיות, אבל כדאי שיהיו לכם מאגר נחמד של הדברים האלה, גם של קשיות. קיסמים דיברנו, דבקים אמרנו. אני חושב שסקרנו פחות או יותר את כל מה שאנחנו צריכים. זה לא יותר מדי דברים, יש את זה כמעט בכל בית, ועכשיו אני יודע שקצת קשה לקנות, אז אני לא מבקש יותר מזה. ותתחילו להתארגן על הדברים האלה, ואני אתארגן בינתיים על הסרט הבא שמראה איך בונים את הקופסה של המכונה, של האוטומטה שלנו, ומשם נמשיך גם לעשות דברים אחרים. ודרך זה גם נלמד כל מיני דברים שקשורים במכונות, ואיך זה גם מתקשר איכשהו עם מחשבים ודברים כאלה. אז אני מקווה שיהיה לנו נחמד ביחד. וזהו, בואו נתחיל. ביי בינתיים.